VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. טוב, דיברנו על זה במהלך כל השבוע, והנה סוף סוף זה כאן, והנה סוף סוף זה קורה, שלישיית הגמר של כוכב נולד, חגית יסו, דוד לוי, לירון רמתי, מעניינים. מה קורה? מעניינים. בסדר. מה אתם שוקיסטים היום? אני עוד עם הקפה של הבוקר. אתה עם הקפה של הבוקר? מתי התעוררת, לירון? לפני שעה. ענוג. תראה, שים לב להבדל. חגית, מתי התעוררת? אני ב-10:30. עשר וחצי. הספקתי עוד לעשות שיעור פיתוח קול, ואז... ודוד לוי, מתי אתה התעוררת? אני מודה שגם אני לא מזמן. אה, באמת? כן. אבל לא, זה לא אופייני. לא אופייני. לא, לא. מה בדרך כלל? לא, בדרך כלל קמים בבוקר, יש הרבה עבודה. כן? דוד לוי, מה קורה, גבר? מצוין. יאללה, תשמע, מדינה שלמה בנתה עליך, מה העניינים? בסדר, נראה לי, אתה יודע. אתה יודע ש... אתה, כשאני ראיתי אותך בכוכב נולד, היה לי קשה קצת לאכול אותך. אני חושב שלהרבה גם, לא? אתה מבין למה אני מתכוון? זה באמת היה החשש שלי כשנכנסתי. למה? כי לא הרגשתי שאני איזה, אתה יודע, איזה טייפקאסט נורמלי בתוכנית הזאת, ולא דמיינתי לרגע שאני אגיע לאן שהגעתי. באמת בגלל מה שאתה אומר. ובכל זאת למה נכנסת? למה? כן. אני חושב שזה פשוט, זה היה טיימינג נכון בשבילי ב... בתקופה בחיים שזה נפל עליי, כאילו. אז אמרתי, יאללה. זה הסתדר לי פשוט. הסתדר לך עם מה שקרה לך בחיים באופן, כאילו, פרטי וכללי. כן, כאילו, הייתי אחרי פסיכומטרי, בין עבודות, אחרי שהקלטתי כמה דברים ולא היה לי כל כך כוח להתאמץ שאתה יודע, לדחוף אותם, לעבור מתחנה לתחנה ולחלק סינגלים. אז אמרתי, טוב, נו. סבבה. יאללה, יאללה. עקבתי קצת אחרי התגובות שקיבלת שם בתוכנית, וזה נראה היה שכאילו עברי לידר עף עליך. וואלה. כן. כן? אחלה. אתה גם די מזכיר אותו. באמת? בטח אמרו לך את זה, לא? לא. אתה לא חושב שאתה מזכיר אותו? אני חושב שעברי לפני 6 או 7 או 8 שנים, אני לא זוכר, ברעיון הראשון שלו אצלי, הוא היה בערך כמוך כזה. ישב ככה פה באולפן ודיבר די דומה, ועם החיוך החצי קטן הזה והמאוסס הזה. באמת אתה מזכיר אותו, יש עניין פה. אבל אנחנו מדברים מוזיקלית. אני חושב שאני, אגב, מאוד אוהב את המוזיקה של עברי, אבל אני... נראה לי שאני קצת יותר דרמטי במוזיקה שלי. וואלה. קצת, כן. כאילו מה, תיאטרלי יותר? נראה לי פשוט, כן, דרמה כזאת. אז תן לי דרמה, מה אתה אומר? תן לך דרמה? תן לי דרמה. מה שרים? נעשה את מבול, אני יודע, אני כבר עם הגיטרה. אתה אומר את זה, נעשה את מבול, כאילו, יאללה, זה פעם 800, נעשה את מבול, נו. זה מישהו ש10 שקלים, שיעשה משהו אחר. זרקו לי בתוך הקייס של הגיטרה, בבקשה. דוד לוי, לייב ב-VIP, הנה מבול. אם נשרוד את המבול הפעם, כל חיוך יהיה שונה, נגוע. אם אחזור על זה עוד ועוד ועוד, תשארי 20 שנה, או עד סוף היום. למדנו לחכות ולוותר, ואיך להיזהר מכל מילה. לחבק ולעזור כאילו שאפשר בכלל לדעת להרפות לאהוב פחות. אחלה. זה יפה, אתם כבר מתוכנתים לפורמטים מקוצרים של השירים. כן, אני אוהב את זה, אתם מבינים רדיו. לא חיכיתי שתעצור אותי. לא הייתי עוצר אותך, תאמין לי. גם אם אתה נותן עוד בית, עוד פזמון, ועוד בית ועוד פזמון, לא הייתי עוצר אותך. אז אני תופס את הגיטרה שוב וממשיך. מצוין. מגניב, זה היה חי באולפן שלנו היום. לירון רמתי, חגית יסו, דוד לוי, חברים, אנחנו מחכים לשמוע אתכם, סינגלים, עניינים, דברים חדשים. יאללה, לרוץ, לא לאבד מומנטום, לא לאבד הזמן. אגב, יש לכם איזה מקורבים כאלו שבלצתם להם כבר לגשת לעונה הבאה של כוכב? כן. כן?
לא. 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 לא, לי אין. אני עדיין גם לא. אני לא מכיר אנשים שרים יפה. דיברנו על אחותך אבל, לא? כן, היא עוד צעירה, אבל יש לה עוד כמה שנים טובות. 15. 15 זה לא, זה בעייתי, ילד מקרה עומר אדם, לא כדאי עכשיו. צריך לבוא תקרה. גם אולי להפך, אולי זה ילד טוב. כן, זה גם יכול לעבוד. חוץ מזה שזה מקפצה, כאילו ענקית. נכון. זה כיף לנורמלי. ברור. אחד עם טנדי והם מחבקים אותך. ברור, תראה, אתה יכול להמשיך לישון שתיים בצהריים. שתיים בצהריים. ברור. רק בטדי, רק בטדי. בכלל. טוב, חברים, היה תענוג גדול לארח אתכם. תודה רבה, שלישי. תודה רבה לך.